וישלח את העורב ויצא יצוב השוב עד יבוש את המים במדרש מובא וישלח את העורב התחיל משיבות תשובה העורב השיב תשובה לנוח מכל בהמה ועוף שיש כאן אי אתה משלח אלא לי אמר לה מה צורך בעולם בך? לא לאכילה ולא לקורבן. אמר לה הקדוש ברוך הוא קבלהו שעתיד העולם שיצטרך לו. אמר לה מתי? אמר לה עד יבוש את המים. עתיד צדיק אחד לעמוד ולייבש את העולם והעורבים מביאים לו לחם. אז בואו נפרש את המדרש וישלח את העורב והעורב שואל את נוח מה אתה נתפל אליי במילים שלנו? מכל בהמה ועוף שיש כאן אתה משלח אל לי? אז אומר לו נוח מה צורך בעולם בך? אתה לא לאכילה ואתה לא לקורבן ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו תקבל אותו כי עתיד העולם שיצטרך לו אז למה הוא שילח אותו? תכף נבין. אמר לו מתי? מתי העולם יצטרך לעורב? למין של העורב? אמר לו עד יבוש את המים. למה עתיד צדיק אחד לעמוד זה אליהו הנביא שגזר על דורו של אחאב שלא ירדו גשמים שלוש שנים והוא ייבש את העולם באותה תקופה הוא ברח מאחאב ואז העורבים היו צריכים להביא לו לחם ובשר וככה הם מחיאו אותו טוב זה המדרש בילקוט בקצרה בסנהדרין ק"ח שמה מבואר יותר תשובתו של העורב וכך הוא אמר לנוח ריבך שונאני ואתה שנאתני העורב מרגיש מקופח מאוד הוא אומר לא רק אתה שונא אותי גם ריבך הקדוש ברוך איך הוא שונא אותי איך הוא קובע את זה הוא אומר רב חסון איני מן התורה שבעה מן הטמאה שתיים הקדוש ברוך הוא אמר להביא לטבע שבעה שבעה מן הטהורים ושניים שניים מן הטמאים אז הוא מבין שיש בזה שנאה כלפיו ואתה נתני שאתה מניח ממין שבעה ושולח ממין שניים אם יש לך מכל מין שבעה למה אתה שולח אותי שאני ממין שניים? הרי אם פוגע בי שר של חמה או שר צינה לא נמצא עולם חסר בריאה אחת? מה יקרה? אם השמש תקפח אותי או הצינה תקפיא אותי אני אמות ואם אני אמות אז העולם יהיה חסר בריאה אחת של העורבים, לא יהיה בעולם? איך אתה לא חושש לזה? ועוד עקיצה הוא נותן לנוח. או שמא לאשתי אתה צריך? או-הו, שמעתם? חצוף כזה? אבל מה הוא מתכוון? הפירוש הוא שמא רצונך להרביע אותה עם מין עוף אחר. אז מה אמר לו נוח? רשע, במותר לי נאסר לי. בנאסר לי לא כל שכן. אומר לו, במותר לי, מותר לי להרביע שני בעלי חיים ממין אחד, מסוג אחד. אבל גם המותר נאסר לי בעת המבול, כיוון שנאסרו כל בעלי חיים בתשמיש, אז לכן אני לא יכול. והטענה שלך, אם אני צריך את אשתך כאילו לעניין ארבעה עם מין אחר, אז הוא אומר, הרי במותר לי נאסר לי, אז בנאסר לי, שהרי להרביע משני מינים שונים, הרי אפילו קודם הבבול נאסר לי, אז לא כל שכן שיהיה אסור לי? זה מה שעונה לו נוח. ואמרו שם בגמרא, תשובה ניצחת תשיבו עורב לנוח. ובאמת, על החלק הראשון, ובאמת, לא מצאנו שם מה שהשיב נוח על זה אולם כאן מצאנו תשובת נוח מה אמר לו מה צורך לעולם בך לא לאכילה ולא לקורבן כדי להבין את תשובתו של נוח ולא היו עוד כמו כן מינים שנאסרו לאכילה וקורבן אז מה זה שהוא עונה לו נוח אתה אין בך לא צורך לא לאכילה ולא לקורבן, זה לא הוא היחיד. יש הרבה מהטמאים שהם לא לאכילה ולא לקורבן. וגם עיקר תשובתו, למה הוא שלח מאמין הטמא שיש מהם בטבע רק שניים מכל מין? הרי יש לך שבעה שבעה. אם שר צינה או שר חמה יפגע בהם, יישארו עוד מאמין הזה. אבל פה אתה מסכן מין אחד. למה לא שלחת מהתורה שיש ממינם שבעה זוגות בטבע אז תרצו המפרשים על פי הגמרא שם שהעורב שימש בתיבה היה איסור לשמש בתיבה שלושה שימשו בתיבה זה היה חם לכן יצאו ממנו הכושים כי הוא שימש במחשך ועשה במחשך מעשיו יצאו מנו הכושים. הכלב שימש בתיבה ולכן הם נתפסים תוך כדי תשמיש. והעורב שאין לו שום הנאה מהתשמיש כי הוא משמש דרך המקור. אבל העורב שימש בתיבה ולכן לא חשש נוח לשלוח אותו כי גם אם יוזק לא יחסר בעולם מין עורב כי כבר עוברה זוגתו אז גם אם הוא ימות היא כבר תוליד עוד וזה מה שאמר לו מה צורך לעולם בך כי לא לאכילה ולא לקורבן צריך אני לך למה אני צריך לך אלא לקיום המין ואף אם תוזק המין שלך קיים כי שימשת בטבע ולכן אני צריך לגרש אותך וישלח את העורב לשון גירוש אבל השם אמר לו שיש לו זכות לעורב להישאר קיים שיפרנס את אליהו הנביא וזה יגן עליו להינצל ולהישאר בטבע ולכאורה וכולי וכולי יש המשך פה טוב עכשיו נחזור אחרי שלמדנו את זה יש עוד להקשות כמה דברים אבל לא כעת לעניין ההמשך מה שאנו רוצים בואו שימו לב בעצם לא היה שום צורך לעולם במין העורב לפי תשוב, תשובת נוח הפשטנית אתה בכלל לא מועיל לעולם אין בך צורך אכילה ולא קורבן ונוח לא הבין משום מה הוא צריך לטרוח ולטפל בו בכלל עד שגילה לו הקדוש ברוך הוא שיש בו צורך ומהו הצורך הזה? שפעם אחת בכל ימות העולם מתחילת הבריאה ועד סופה פעם אחת במשך אלפי שנים השתמשו בעורבים שיביאו אוכל לאליהו הנביא ולכאורה האם חסרו לו לקדוש ברוך הוא דרכים אחרות כדי לספק לחם לנביא ובשר מבלי שיזדקק לברוא מין מיוחד של עוף עורב למטרה זו? אבל אנו אין לנו עסק בנסתרות אבל זה ברור למטרה זו בלבד נוצר מין מיוחד של עוף מין שמונה טריליונים והכל בשביל זה שבודדים מאותו מין יעשו במשך תקופה קצרה שירות לנביא בשעת מצוקתו. יש הסבר למה בחר דווקא בעורב כי העורב הוא אכזר על בניו העורב לאחר שמוליד הוא מפקיר את הבנים שלו, כמו שכתוב בפסוק, לבני עורב אשר יקראו. הבנים של העורב קוראים, אין אבא, עזב אותם והלך. אז הוא אכזרי נקרא בן העופות. ובכל אופן, השם שלח לאליהו הנביא, שלח לו לא דווקא את העורבים שיזונו אותו, למה? ללמד אותו. אתה גזרת שלא יהיה גשם שלוש שנים, בהימות מתות, בני אדם, קצת רחמנות, קצת רחמנות, הנה תראה העורב הוא אכזר על בניו אבל להביא לך לחם ובשר בוקר וערב הם מביאים לך, תלמד קצת מהעורב שהוא אכזר על בניו קצת רחמנות זה היה המסר שמסר הקדוש ברוך הוא לאליהו נביא דרך העורבים, לכן נבחר העורב דווקא להביא לו את המזון. אפשר להביא לו עם משהו אחר, עם מישהו אחר. אבל אנחנו לא עוסקים בנסתרות, מה הסוג הזה בא לעולם וכולי, אבל ראינו שפעם אחת אכן הם עשו הפך טבעם, הפך טבעם, לשרת את הנביא. מכל מקום יש בזה הרבה לימודים שאפשר ללמוד. אבל לענייננו מין שלם התקיים בעולם אלפי שנים בשביל פעולה אחת שיעשו אותה מהמין הזה מספר עופות. המקרה הזה לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא, שבכל נוצר שנוצר בבריאה יש בו תועלת ואפילו אם אין אנו מכירים את התועלת בשעה זו ייתכן שתגיע תועלת לדור אחר כמו במעשה העורבים. באותה שעה שהיה ויכוח בין נוח לעורב הוא לא ראה בו תועלת. אבל מה שאתה רואה עכשיו זה לא אומר שלא תהיה תועלת בעוד אלפי שנים. אין נוצר שנוצר לריק. הכל נוצר לתועלת. אבל לא תמיד אתה רואה את זה בהווה. אפשר שזה יהיה רק בעתיד. ועוד עלינו ללמוד מכאן שאל יזלזל אדם בשום דבר שכן רגע אחד של מצווה אחת כדאי הוא שבשבילו יחיה האדם חיים שלמים על הארץ ובלבד שתהיה בידו אפשרות להגיע לכך לא לזלזל בשום דבר כי רגע אחד של מצווה אחת בחיים כדאיים כל החיים, חיים שלמים על הארץ, אבל בתנאי שתהיה בידו האפשרות להגיע לכך, ובלבד גם. יען נמצא בך דבר טוב, נאמר על בנו של ירבעם בן נבט. יען נמצא בך דבר. אולי בזאת תיפתר לנו גם חידה ידועה שאנו רואים בעולם כל כך רשעים שלכאורה אין להם שום זכות קיום ואף על פי כן הם חיים וקיימים אך לפי האמור ייתכן שכדאי לו לשם יתברך לתת להם חיים ארוכים בשביל פעולה אחת טובה שיעשו בחייהם ואפילו אם הם בעצמם לא הגיעו שאפילו דבר טוב אחד לא נמצא בהם בכל זאת יכול להיות שצאצאיהם יהיו טובים ובזכות הבנים מתקיימים האבות כך מלמדים אותנו חכמים זיכרונם לברכה אז אנחנו רואים הרבה שואלים איך רשעים מתקיימים, אם ידוע שהם רשעים, הם גם לא יחזרו בתשובה, כן, אבל יכול להיות שהם יעשו איזה פעולה אחת, אחת, שיש בה צורך למאן דהוא, זה כבר מספיק שהם יכולים להתקיים, או שאפילו הם בעצמם לא יעשו שום דבר טוב, אפילו פעולה אחת. אבל מצאצאיהם יצאו טובים כמו שמטרח יצא אברהם ויאמר אדוני אליי אל תעצור את מואב ואל תתגר בה מלחמה דכי מעלה על דעתו של משה לעשות מלחמה שלא ברשות למה השם אומר לו אל תעצור את מואב ואל תתגר במלחמה אם השם לא ציווה להילחם בהם למה שהוא ירצה השם אמר לו צרור את המדיינים אבל הוא לא אמר לו צרור את המואבים אז אם הוא לא אמר איך יעלה על דעתו של משה לעשות כן יש ציווי צרור את המדיינים לא את המואבים אם השם אומר לו אל תצור את מואב ואל תתגר במלחמה, אפילו להתגרות במלחמה, אני לא מרשה לך, משמע שהיה בכוונתו של משה רבנו לעשות כן. ואיך הוא יכול לעשות כך אם השם לא ציווה הוא? אלא הוא לומד, לא קל וחומר. לא צריך ציווי. יש דינים שלומדים אותם בקל וחומר. משה נשא קל וחומר בעצמו, אמר. ומה מדיינים שלא באו אלא לעזור את מואב? הרי המואבים קראו למדיינים שיבואו לעזור להם במלחמה נגד ישראל. אז מי היו אלה שבעצם חיפשו להילחם בישראל? המואבים. המדיינים רק נטפלו, באו לעזור להם. מה למד מזה משה רבנו? משה רבנו נשא קל וחומר. ומה מדיינים שלא באו אלא לעזור את מואב? אמרה תורה צרור את המדיינים והקיתם אותם, מואבים עצמן? לא כל שכן. הרי הם הסיבה והשורש לכל המלחמה. כל מה שקרה והנזק שמתו 24 24,000 מישראל. מי היה הגורם הראשוני? המואבים. אז אם אלה שהם באו רק לעזור, חייבים לצרור אותם ולהרוג אותם, להכות אותם וכולי. אז מי שהשורש ודאי זה קל וחומר פשוט זה מה שלומד משה רבנו אמר לו הקדוש ברוך הוא לא כשעלתה על דעתך עלתה על דעתי נכון הקל וחומר שלך אמיתי הוא מדויק אבל לא עלה על דעתי כמו שעלה על דעתך למה? שתי פרדות טובות יש לי להוציא מהן רות המואביה ונעמה עמונית רות המואביה שממנה יצא דוד המלך ונעמה עמונית אשת שלמה המלך הן צריכות לבוא לעולם בשביל זה איי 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 בשביל שתי פרדות טובות חס הקדוש ברוך הוא על שתי אומות גדולות ולא החריב אותן. אז העמונים והמואבים התקיימו פשש, כל הזמן בגלל שצריכות לצאת מהם שתי צדיקות שצריכים אותם בעולם לצורך מה רואים מפה? שמין שלם מתקיים, סוג שלם מתקיים, אפילו בשביל פרט אחד או פרד אחד וכולי. משה רבנו נשא קל וחומר שאין עליו פרחה, קל וחומר שגם הקדוש ברוך הוא הכיר בצדקתו שלפיו המואבים אין להם זכות קיום ומוטלת עליו החובה להשמידם אלא שהיה משה רבנו צודק בערכתו רק ביחס להווה אבל הקדוש ברוך הוא שצופה לעתיד ידע שצריכות לצאת מהם רות המואביה ונעמה המונית ובשביל אלו מצא להחיות את שתי האומות ולא להחריבן זהו אחד מסודות הבריאה והנהגת העולם על ידי השם יתברך שאם יש סוג מסוים שמתוכו יצא אפילו פרט אחד לסיבה אפילו אחת לשלושת אלפים שנה, חמשת אלפים שנה זה כבר סיבה לקיים את כל המין הזה לא יאומן כי יסופר, לא זו בלבד שמוצאים בריאה מיוחדת בשביל מטרה זמנית אלא שגם באופני היצירה אנו מוצאים שידוד הטבע בשביל מקרה חד פעמי. אני חוזר, לא זו בלבד שמצאנו בריאה מיוחדת כמו העורב בשביל מטרה זמנית שפעם אחת הם יכלכלו את אליהו הנביא, אלא שגם באופני היצירה אנחנו מוצאים שידוד הטבע שהקדוש ברוך הוא משדד את הטבע, משנה את הטבע בשביל מקרה חד פעמי. זאת אומרת, הטבע יתנהג בצורה מסוימת והקדוש ברוך הוא ישנה את טבעו, ישדד אותו בגלל מקרה חד פעמי. איפה אנחנו לומדים דוגמה לזה? איתה בחזקוני, אחד המפרשים על התורה, בבראשית ג' והוא אומר כך: הכל משמשין פנים כנגד עורף. דרך התשמיש של כל בעלי החיים זה פנים כנגד עורף. דהיינו מאחור. חוץ משלושה שהן משמשים פנים כנגד פנים. מי אלה השלושה? זה האדם, הנחש, והדג. ולמה הם שונים מכל הברואים? למה? מפני שהשכינה מדברת עם מהם השכינה מדברת עימהם, לכן הם זוכים לשמש פנים אל פנים. מצד הטבע שווה דרך התשמיש לכל הברואים פנים כנגד עורף. רק השלושה האלה הוצאו מן הכלל משום כבוד השכינה כיוון שהשכינה מדברת עליהם פנים אל פנים מה שנקרא אז הם משמשים כך הנה ביחס לאדם נקל להבין שהאדם בעצמותו הוא מסוגל להגיע למדרגה הזו שהשכינה תדבר עימו בכל מין האדם בכלל זה ובכל הזמנים כמו שראינו מישראל ומאומות העולם שהשכינה יכולה לדבר איתם אבל הנחש והדג הרי אין בהם מידה זו שיהיו מסוגלים להתגלות השכינה אלא שקרה לרגל מצבים מיוחדים שדיבר כביכול הקדוש ברוך הוא אל הנחש פעם אחת בפרשת בראשית ואל הדג פעם אחת אצל יונה הנביא והנה בשביל פעם אחת כזו הבדיל אותם השם יתברך מכל הברואים בדרך תשמישם הרי שבשביל מאורע חד פעמי שינה הקדוש ברוך הוא את אופן היצירה ביחס לברואים מסוימים אז רואים שהקדוש ברוך הוא בשביל פעם מקרה יכול לשנות ולשדד את הטבע הקדוש ברוך הוא יכול להחזיק סוג ומין מסוים בברואים בשביל איזה מקרה שהם ישמשו למטרה טובה או נעלה, אותו דבר. אותו דבר, הוא משאיר רשעים, רשעים בעולם, אף על פי שלכאורה לא לאכילה ולא לקורבן, כמו שאמר נוח להורה, מה התועלת שיש בכם? אפשר שלא דווקא מזה, אבל מצאצאיו, כמו שמעמון ומואב, מצאצאיהם יעמדו בבוא הזמן רות ונעמה. אז זאת אומרת, לא תהיה לנו תמיהה על מה שאנחנו רואים, דברים שלא מסתדרים לנו בהווה, כי יש גם עתיד שהוא לא נגלה לעינינו, ואין אנו יודעים מה הוא טומן בחובו. לא כפי שעלה על דעתך, עלה על דעתי, אמר הקדוש ברוך הוא משה. הקל וחומר שלך הוא מצוין, אבל אם היית יודע מה שאני יודע, מה שאני מתכנן, מה שעתיד להיות, לא היה מקום לדרוש את הקל וחומר, כי לפי הכללים שאני יצרתי את הברואים, אז הקל וחומר לא יעמוד במקום כזה. אכן ראינו פעם אחת שמשה רבנו אכן השתמש בזה, ולכאורה זה פליאה, למה פה הוא לא השתמש בזה? אבל יש לזה תירוץ. כשמשה רצה להכות את המצרי, כתוב וייפן כה וכה וירא כי אין איש. אומרים חכמים, מה זה וייפן כה וכה? הסתכל עד סוף הדורות, האם יצא מהגוי המצרי הזה מישהו שיתגייר? אם היה רואה שיצא ממנו מישהו שיתגייר, לא היה הורג אותו. אבל כשהוא ראה שלא יוצא ממנו מישהו, אז הוא הרג אותו. אז הוא הסתכל גם בהווה וגם בעתיד. אז למה פה הוא לא הסתכל? כי אם הקדוש ברוך הוא אמר צרור את המדיינים בלא הבחנה הוא לא אמר תבדוק ותסתכל מי מהמדיינים מה יכול להיות שממנו יצא מישהו ויתגייר את זה הוא לא אמר אז הקל וחומר הוא קל וחומר בדיוק עם אותו שיקול דעת כמו שפה אני לא צריך להסתכל גם פה אני לא צריך להסתכל והקל וחומר הוא אמיתי אבל אם השם יודע שיש משהו כל כך חשוב כמו רות המואבייה ונעמה העמונית אה, זה לא יכול לדעת משה רבנו שהדבר הזה אכן כי הוא הבין באופן כללי אפשר להכות אותם בלי שום בדיקה ואז מטורץ הכל אם כן יהודים יקרים אנו רואים שיש סיבה וחשבון בכל דבר, אפילו המוזר ביותר, שנוכל לעלות על הדעת שהקדוש ברוך הוא יודע מה שאין אנו יודעים ונסמוך על ידיעתו, אף, אף על פי שאיננו יודעים מה הוא יודע. אבל אם השם משאיר את הדברים כמות שהם בינתיים, אז הוא יודע למה הוא משאיר את זה בינתיים, והוא יודע לגלגל את הדברים. שיגיעו לתכלית הרצויה הנקראת והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם אמן ואמן רבי חנן יאמר אנגל שאומר